גייז, מה קורה? אז אני מצלמת עוד סרטון בדיוק אותו לוקיישן, בדיוק אותו זווית, בדיוק אותם בגדים מסרטון אחר שצילמתי, בגלל שאני באמת רציתי להספיק גם לצלם את הסרטון הזה היום, כי יש לי חדשות ענקיות. אני אגיד לכם את האמת, אני טיפונת לחוצה לספר לכם היום, כי אני באמת לא יודעת איך תגיבו, זה מלחיץ אותי. So we're just gonna do it. אם אתם עוקבים אחריי הרבה זמן, אני כל הזמן מדברת על זה שאני כל הזמן מחפשת גירויים חדשים ואיך אני יכולה להתפתח עוד ואיך אני יכולה לצמוח עוד ואיך אני יכולה לעשות עוד. ובשנה האחרונה, אני רוצה לשתף אתכם טיפה, בשנה האחרונה אני באמת חוויתי מין שיעמום אינטליגנטי, לא אינטליגנטי, זאת לא המילה, שיעמום אינטלקטואלי. כאילו הרגשתי שכבר שום דבר לא מפעיל לי את המוח כמו פעם. הרבה זמן אני מסתובבת עם התחושה הזו, והרבה זמן אני מסתובבת עם תחושה של אני לא יודעת מה, לא הדבר הבא, אני לא אקרא לזה הדבר הבא, אבל מה הדבר הבא שאני רוצה להוסיף למה שקורה כרגע בחיים שלי, כי הרגשתי שאני צריכה להוסיף משהו שחסר לי. ודיברתי גם בפודקאסט שלי, יש לי פודקאסט באנגלית למי שלא יודע, שאני מדברת שם באמת על personal growth, כאילו התפתחות אישית, ודיברתי שם על זה שאני באמת רוצה עוד, והתחושה של האם זה בסדר לרצות עוד וזה. ואני חייבת להגיד לכם שקצת הסתרתי מידע בתקופה האחרונה, כי גם הקלטתי את הפודקאסט, לא שיתפתי שבעצם אני לאט לאט הצלחתי להבין מה זה בעצם הדבר הזה שאני רוצה להוסיף לחיים שלי. ולא, זה לא עוד ילד. אני בטוחה שמלא אנשים חושבים שזה זה. זה לא זה. אני לא בהיריון. אני לא בהיריון. כשהייתי בהיריון עם אמנואל, הרבה מכם יודעים, היה לי סכרת הריון. ודרך הסכרת הריון התחלתי לקרוא ספרים על סוכר, זה משהו שעניין אותי. התחלתי להתעניין בזה, התחלתי להבין, התחלתי לשנות את התזונה שלי. לאט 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 הורדתי את כמויות הסוכר, לאט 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 הורדתי את הפחממות, לאט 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 התחלתי ללמוד על צום לסירוגין, שבטח מלא מכם כבר שמעתם על זה, ונכנסתי להיריון עם סופיה, ואז שמרתי, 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 לא עשיתי את הצום או משהו כזה כשהייתי בהיריון, כי אני חושבת שאפשר, אבל אני אחת שכאילו צריכה לאכול כל הזמן בהיריון, אם לא, כאילו יש לי בחילות. ואיך שסיימתי את ההיריון עם סופיה, אתם יודעים את זה, אני בעצם עברתי לתזונה קיטוגנית לגמרי, שזו בעצם תזונה שהיא מוחקת לגמרי מהתפריט פחממות וסוכרים. הגעתי לתזונה קיטוגנית באמת מתוך חיפוש אמיתי לאיך אני יכולה לשפר את הבריאות שלי, כי מי שהיה לה סכרת הריון, יש לה סיכוי הרבה יותר גבוה, פי שתיים יותר גבוה, לפתח סוכרת בהמשך החיים. ובגלל ש, בואו נגיד את הדברים עכשיו בכל רם, אבא שלי נפטר מסרטן וסוכרת, לסבתא שלי היה סוכרת, שני האחים שלי, אני לא רוצה לפרט כי זה האישוז שלהם, ואני לא רוצה לחשוף פה דברים אישיים על אחים שלי, אבל שני אחים שלי מתוך שלושה עברו אירועים מאוד מאוד מפחידים בחיים שלהם בשנתיים האחרונות. יש לנו במשפחה באמת בעיות עם כולסטרול גבוה, עם לחץ דם, עם, כמו שאמרתי, סוכרת וכל מיני דברים כאלה. פתאום הבנתי, כאילו מה זה פתאום? הבנתי במשך שנה, שנתיים, שמאוד מאוד מאוד חשוב לי באמת להיכנס לחיים בריאים יותר. ולא מרצון של להרזות. אני מתמודדת גם עם הרבה תגובות בנושא הזה, כי הרבה אנשים אומרים, את מעודדת רק דיאטה ורזון ורזון ורזון. ממש לא. אני רזיתי המון, באמת, ירדתי במשקל המון בתקופה קצרה, בזכות זה שהפכתי להיות בריאה. זה לא שניסיתי להיות רזה ואז הפכתי להיות בריאה, זה שהפכתי להיות בריאה וכתוצאה מזה ירדתי במשקל. כי הגוף שלי במבנה שלי לא אמור להיות לי עודף שומנים, בעיקר סביב הבטן, איפה שזה יתמקד אצלי. ברגע שיש עודף שומנים סביב הבטן במבנה גוף שלי, זה מעיד שמשהו לא קורה כמו שצריך בגוף, משהו לא בריא, משהו לא מתעכל, משהו לא קורה. ובעצם הרצון הזה באמת למצוא את התזונה הכי בריאה והכי נכונה לי, גיליתי את הקיטוגני, גיליתי שזה טוב לי, גיליתי שזה מעולה לי, גיליתי שגם ירדתי במשקל, אני מרגישה נהדר, השיער שלי מהמם, האור שלי מהמם, הציפורניים שלי גדלות,
אני, יש לי אנרגיה, אני לא עייפה, אני, אין לי יותר גזים, אין לי יותר נפיחות, אני לא עושה גרפסים. Too much information, אולי, אבל אני בן אדם שהיה לי מלא מלא נפיחות, והייתי עושה מלא גרפסים. מלא, מלא, מלא. בקיצור, אני לא הולכת לחפור יותר מדי על זה בסרטון הזה, כי אני יודעת שאתם מתים לדעת מה. בעקבות כל השינוי שעשיתי בשמונה החודשים האחרונים, התחלתי לקרוא יותר ספרים, ומחקרים, ולראות דברים ביוטיוב בנושאים, ותזונה, וזה, וזה, וזה. ויחד עם זה, במקביל, אני מסתובבת עם התחושה של אני רוצה לחזור ללימודים, אני רוצה ללמוד עוד משהו, ואני לא יודעת מה זה, ודיברתי עם החברות שלי ואמרתי אולי סינית, אולי אני אלך להיות מדריכת יוגה, אולי אני אלמד רוסית, כאילו היו מלא דברים שרציתי ללמוד, כי ידעתי שאני רוצה ללמוד משהו, אני ידעתי שאני רוצה משהו להשאיר את הידע הכללי שלי, you know what I mean? ולא ידעתי מה, וממש התלבטתי הרבה הרבה זמן, ואני רוצה עכשיו לשתף אתכם באמת בסיפור אישי שעשה לי תהו. מישהי פנתה אליי תזונאית ואמרה לי, אני נורא רוצה כאילו לעבוד איתך, ובלה בלה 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 בלה, ואמרתי לה, את יודעת מה, אני עושה תזונה קיטוגנית, ואמרה לי, קיטוגנית זה מעולה, אבל בואי תנסי את השיטה שלי, ואמרתי לה, תקשיבי, אני הייתי אצל תזונאיות בעבר, לא מתאים לי לאכול כל שעתיים שלוש, לא מתאים לי לאכול ארוחות בוקר, כשאני אוכלת ארוחות בוקר אני מרגישה נפיחות ורעב כל היום, הדברים האלה ניסיתי, הם לא עבדו בשבילי, אני לא אהבתי אותם, נשמנתי על התזונות האלה, והיא אמרה לי לא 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 לא, אני לא שמה אותך על תזונה כזאת, ואמרתי לה סבבה, ובמשך יומיים הייתי עם השיטה שלה, וזה בדיוק מה שהיא עשתה, היא שמה אותי על שיטה בדיוק כזאת, של לאכול כל שעתיים שלוש, כל היום להתעסק באוכל, כל היום לחשוב סביב האוכל, כל היום לספור לא קלוריות, אבל מה אתה אוכל, זה לא בשבילי, זה לא, בעיניי זה גם לא בריא לנפש לחיות ככה. ואתם יודעים מה? אחרי יומיים שהיא שינתה לי את התזונה, הייתי נפוחה בטירוף, זה היה נראה לי פשוט לא הגיוני, אני אראה לכם פה, אני אכניס פה תמונה שאתם תראו איך נראיתי אחרי יומיים בלבד בתזונה, שהיא לא הייתה מה שהייתי רגילה אליה, הקיטוגנית, ופשוט אמרתי לה, אני מצטערת, זה לא בשבילי. התבאסתי על עצמי שלמרות כל המחקר וכל הספרים וכל מה שלמדתי, כאילו פיקפקתי בידע של עצמי בגלל שהיא תזונאית. כאילו אמרתי, היא בטוח יודעת יותר טוב, כי היא תזונאית, מוסמכת. וכאילו, ויתרתי על כל מה שאני מאמינה בו, כל כך בקלות, בגלל שהיא מוסמכת, ואני לא. נורא נורא התעצבנתי, זה משהו התעצבנתי על עצמי בעיקר, וזה משהו שליווה אותי הרבה הרבה זמן, עד שבאמת יום אחד, בוקר אחד, אני מצחצחת שיניים, ואני מקבלת הודעה מעוקבת שלי, שרושמת לי, היי, אני תזונאית, ואני מתה עלייך, ואני ממש רוצה לבנות לך תפריט. ואתם יודעים מה קרה? תוך כדי שאני מצחצחת שיניים וקוראת את המייל הזה, אני אומרת לעצמי, זה זה! זה זה! אני חייבת ללמוד תזונה! למה שמישהו אחר יבנה לי תפריט? ולמה שאני לא אהיה זאת שיבנה לאנשים אחרים תפריטים? למה שאני, אחרי כל הסבל שלי בחיים, שהלכתי לתזונאיות ובנו לי תפריטים, ולא הייתי מרוצה, והכל כאילו לא, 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 למה שאני לא אעשה את זה? אני כל כך מתעניינת בזה, אני כל כך מרגישה את ההבדל על עצמי, ואני רוצה להפיץ את השמועה, אני רוצה דרך הפלטפורמה שלי להגיע לכמה שיותר אנשים, ולהפיץ את השמועה של תזונה בריאה, לאו דווקא קיטו, כן? לאו דווקא, אני מדברת עכשיו באופן כללי על תזונה בריאה. למה שאני לא אחנך אנשים? כי אם יש משהו שלמדתי בשנה האחרונה או בשנתיים האחרונות, זה כל מה שחשבתי שבריא, וכל מה שחינכו אותנו שבריא, לא בריא. יש כבר מחקרים חדשים שמראים שכל הדברים האלה שלימדו אותנו בשנות ה-80 וה-90, זה לא נכון, וזה לא בריא. וכל ה-low calorie diet, לא בריא. וכל ה-low fat, לא בריא, ושיש דברים שהגוף שלנו צריך, ואני לא ידעתי את זה, ועשיתי דיאטות באמת שחשבתי שהם בסדר, וחשבתי שהם בריאים, אבל הם לא היו בריאים, וכל פעם שהייתי מפסיקה עם הדיאטה הזו, הייתי משמינה פי שתיים, הייתי מרגישה רע, היו לי אבנים בכליות, כמו שאתם יודעים, היה לי עצירויות, סבלתי, הייתי כל הזמן חולה, סבלתי, סבלתי, ופתאום זה היה כזה, זה מה שאני רוצה ללמוד, אני רוצה ללמוד תזונה. ופתחתי את הדלת, כי הייתי בשירותים, כי צחצחתי שיניים, ואני אמרתי לעידן בבוקר, הוא בדיוק התלבש לעבודה, ואמרתי לו, עידן, אני יודעת מה אני רוצה ללמוד, ואז הוא אומר לי, מה תזונה? ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת לו, מה? מאיפה הבאת את זה? אז הוא אומר לי,
בואי, אשלי, את כבר שנה חופרת על תזונה לכולם מסביבך, את כל היום קוראת ספרים על תזונה, לא צריך להיות גאון גדול כדי להבין, ואני מסתכלת עליו ואני אומרת לו, אבל לא אמרת לי קודם. אלה החדשות הממש גדולות שלי, שאני ממש שמחה לספר לכם, שבמהלך הקורונה התחלתי לימודים משלט רחוק, ממכללה בקנדה, מכללה לתזונה טבעית הוליסטית, שזה משהו ש... מדבר אליי מאוד, כל התפיסה ההוליסטית שלוקחת גם תזונה כתזונה, כאנטומיה, מדע, ביולוגיה, גם הדברים היבשים האלה, אבל משלב לתוכו גם את הנטורופתיה וההומופתיה ורפואה סינית ובאמת בריאות הנפש, כאילו גוף ונפש ביחד, זה משהו שאם אתם עוקרים אחריי נראה לי אתם מבינים שזה משהו שמאוד מדבר אליי. ונרשמתי והתחלתי לימודים, וזה לימודים של 3 שנים, ובסוף אני אהיה תזונאית הוליסטית טבעית מוסמכת. והסיבה שאני עושה את זה מקנדה זה כמה סיבות, אבל הסיבה העיקרית זה בגלל שאני יכולה ללמוד את זה ככה באנגלית, וגם כי ספציפית המכללה הזו מלמדת על פי התפיסת עולם שלי ההוליסטית, וזה משהו שקשה למצוא בארץ, תוכנית ללימודים שלמים של 3 שנים, ממש שמקבלים את ההסמכה בסוף, ולא רק קורס נקודתי שלומדים את זה. במקביל לזה שהתחלתי ללמוד, עשיתי גם קורס נוסף אונליין, דרך רופא שאני מאוד אוהבת ואני עוקבת אחריו בארצות הברית, קוראים לו דוקטור ברג, והוא שינה לי הרבה תפיסות בחיים שלי. עשיתי קורס שלו, זה קורס להיות קואוצ'רית בתחום התזונה הקיטוגנית וצום לסירוגין, מתוך מקום של להפוך אנשים לבריאים יותר, והתפיסת עולם שלו וגם שלי זה לא לעשות שום דבר בחיים כדי להרזות, תעשה הכל כדי להיות בריא, כי בגיל 70 אני רוצה להגיע לגיל 70 ו-80 ולשחק בגינה ולרוץ אחרי הנכדים שלי בגינה ולהתכופף ולשחק איתם פאזל על הרצפה בלי שיחב לי הגוף, ולחיות חיים ארוכים מלאים עם איכות חיים, וזה המטרה שלי, כאילו אני רוצה להגיע לבאמת גיל 120, אבל עם איכות חיים, לא רוצה שיהיו לי את המחלות ואת הדברים האלה, והמקסימום שאני יכולה לעשות, זה באמת לשמור על עצמי בהיבט של התזונה וכל הדברים האלה. עכשיו, מן הסתם, גם העולמות האלה של תזונה באמת מתקשים לעולמות של ביוטי, יש המון המון ממשק משותף, ולכן זה מרתק אותי בהיבט של בריאות האור ובריאות הגוף, כי הם הולכים ביחד, האור שלנו זה האיבר הכי גדול בגוף שלנו מן הסתם. בקיצור, את הקורס להיות קואוצ'רית בתחום הקיטו וצום לסירוגים כבר סיימתי, אז אני כבר קואוצ'רית, ואני רוצה לעשות באמת ליווי אישי אחד על אחד דרך הזום, ולעשות באמת ליווי וקואוצ'ינג עם אנשים שמעוניינים בתזונה הקיטוגנית. אני אפרסם יותר על זה אולי דרך האינסטגרם שלי וכולי ברגע שהכל יהיה כזה בנוי ומוכן, כי אני ממש מכינה את התשתיות, ובינתיים אני עושה קואוצ'ינג לאנשים פה בשכונה שלי שאני מכירה בחברות, ומנסה להיות קודם כל באמת קואוצ'רית לפני שאני מציעה את השירותים האלה בתשלום. אבל במקביל אני גם באמת הולכת להכניס המון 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 תכנים עכשיו ליוטיוב, בנוסף לכל התכנים שאתם רגילים לראות אצלי של ביוטי ולייפסטייל ואופנה וילדים והורות וניקיונות והכל, גם את נושא התזונה, כי אני מרגישה שסוף סוף עם זה שאני באמת לומדת את זה בצורה אקדמית, אני יכולה גם לדבר על זה. זאת אומרת, זה לא רק אני מרגישה, אני חושבת, אלא, רגע, אני אראה לכם ספרים, נגיד תבינו, זה הגודל של הספרים, זה כאילו, ככה, אמיתי, אוקיי? זה כאילו אקדמי לכל דבר. אז אני מרגישה שאני יכולה באמת להמליץ על תזונה, אולי עוד לא, כאילו תנו לי כזה לסיים כמה קורסים ואני אוכל קצת יותר, אבל אני אוכל באמת לדבר קצת יותר חופשי על הנושא הזה של תזונה, מבלי לתת את הכוכבית הזו בתחילת כל סרטון של אני לא תזונאית ואני לא יכולה לדבר על הנושאים האלה, you know what I mean? כאילו תמיד זה היה כזה נורא מפחיד להגיד אני ממליצה לכם לא לאכול פחמימה נגיד, ואז אני צריכה להגיד אבל אני לא רופאה ואני לא תזונאית, אז סוף סוף אני אולי שאני אסיים אני אהיה תזונאית, אבל תקשיבו, יש איזה 15 קילו ספרים ככה שנשלח אליי מקנדה, רק זה עולה אלפי דולרים לשלוח, כי בקורונה המשלוחים זה מה זה יקר, בקיצור כל התואר הזה זה נורא יקר, אבל אני
כך נהנית, זה כל כך מעניין אותי. אפרופו, הסרטון שעלה לפה לפני שבוע על דימוי גוף, זה באמת, זה משהו שכל כך רלוונטי, הדימוי גוף עם הביוטי, עם התזונה, זה כל העולמות האלה, אני מרגישה שהכל כזה פשוט משתלב נהדר ביחד, וזה מבחינתי כרגע כל כך obvious שאני הייתי צריכה ללכת ללמוד תזונה. אז כן, זה החדשות הממש גדולות שהיה לי לספר לכם, שהסתרתי קצת זמן כי... כי כאילו לא רציתי לספר לכם, תוך כדי רציתי כבר להגיד לכם שסיימתי את הקורס של הזה, ושאני כבר עובדת בזה, ואני כבר עושה דברים. וואו, אני מקווה שזה נושא שמעניין אתכם. אם כן, אם זה משהו שאתם באמת רוצים שאני אשלב בערוץ שלי, תרשמו לי למטה בתגובות. אם זה משהו שאתם לא רוצים לראות בערוץ שלי, תגידו לי גם. זה גם חשוב לי לדעת, כי מעניין אותי. בקיצור, אוהבת את כולכם עד השמיים ובחזרה, ואני באמת מאחלת לכל העוקבות שלי שאתם גם תמצאו תחום שמעניין אתכם להתעסק בו, לעבוד בו, להשקיע בו, שפשוט יגרום לכם לחיוך כל בוקר. אז יש לי גם ביוטי וגם תזונה, אני מאושרת עד הגג. אז המשך שבוע נפלא לכולם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.